אז ערב טוב לכולם בסייעתא דשמיא. אז אנחנו בשיעור של הדלקת נרות שבת, ברס"ג. אז בסייעתא דשמיא אמרנו שיש עניין שהאישה תתפלל בהדלקת הנרות. יש עניין, אבל לפני שהיא מתפללת בהדלקת הנרות על הילדים שלה, אמרנו על הגאולה, יש עניין שהיא תעצום את העיניים בזמן התפילה, וגם חשוב מאוד לא לשכוח ליטול את הידיים, כי רגע לפני היא סחטה את הסמרטוט ורצה הכנות אחרונות והידיים עדיין מלוכלכות. אז טוב או ליטול אותם בכלי לסירוגין 3 פעמים בלי ברכה, או לשטוף תחת הברז, גם אפשר 3 פעמים. עכשיו אם אדם רוצה לברך על נטילת ידיים, הוא חייב כלי. כל פעם שיש ברכה על נטילת ידיים, כגון אדם מברך על הלחם על נטילת ידיים רגע לפני שהוא מברך המוציא. אדם שקם בבוקר אחרי הלילה שהוא ישן והוא עוד שנייה מתחיל ברכות השחר, מברך על נטילת ידיים. איפה שיש ברכה חייב שיהיה כלי, שיהיה נטלה, אפילו כוס מועיל, כן, שיהיה כוח גברא, זה נקרא כוח של האדם שהוא מוריק מהכלי על ידי המים שנמצא בכלי, וככה זה מסיר את הטומאה או מכשיר את האכילה לגבי אכילת לחם. אם אדם נמצא בשטח כמו ששאלתם, אז נמצא בקבוק, נמצא כוס, ימלא וייטול. אבל אם אדם נמצא במקום שאין מים, אין מים ולא יהיה מים, 2 קילומטר קדימה, במקרה שכזה הוא צריך לעטוף את ידיו, לא את הלחם, את הידיים. אבל זה מקרה מאוד נדיר, היום אין דבר כזה. לא, הוא צריך לעטוף את ידיו בניילון, לא את הלחם בניילון, אלא הידיים שלו בניילון, ואז שהוא אוכל המוציא לחם מן הארץ. במקרה של דוחק שכזה, שאין לו מים ואין לו 2 קילומטר קדימה ואחורה מים, והוא לא עתיד לפגוש מים, אז במקרה כזה פטור באמת מהנטילה. אישה שבסייעתא דשמיא הלכה ללדת, דבר גדול, ילדה בשעה טובה מוצלחת, והיא לא נמצאת בבית בשבת. מי מדליק את הנרות? בעלה. יפה. אם בעלה בבית, בעלה, ואם בעלה בבית עם הבת שלו, מי מדליק את הנרות? איך הבת שלו? היא מעל בת 12, כן. ולמה שהיא תדליקה? ועדיין. כי הזכות שלה. השבוע שעבר שאלו אותי פה את השאלה הזאת, אתם זוכרות? שאלה פה? יפה, אז אני אמרתי לה שהיא עשתה טוב. למה אמרתי לה שעשתה טוב? עכשיו נגיד הפוך, עדי לחצו. כי היא שאלה ואמרה שאבא שלה ביקש ממנה להדליק נרות, זוכרות? כן. זה כבר דין שליחות. על האבא יש יותר מצווה שהוא יעשה את זה. למה? כי גדול יותר בו מאשר בשלוחו. הוא עשה אותה שליח. עכשיו, הבת, אם האבא אמר לה, אז בסדר, אז היא תעשה את זה. אני אביא לכם מחלוקת בין 2 פוסקים, כל אחד תעשה כרצונה. לפי הרב יצחק יוסף, הוא מביא סוללה של פוסקים, והוא כותב שבמקרה שיש אבא ובת, האבא קודם. ככה הוא כותב. אבל כנגדו עומד הרב אלישיב, והוא סובר שיש במעלה, תראו זה פלא, המעלה של הבת קודמת לאב, כי הבת יש לה טעם שהיא קיבתה אורו של עולם. כל אישה יש לה חלק מחווה אימנו, קיבתה אורו של עולם בחטא האדם הראשון, אז עדיף לתת את זה למי? לבת. ככה הרב אלישיב פוסק. אז במקרה שהיא שאלה זה יוצא מעולה, כי גם הוא עשה אותה שליח, אמר לה תדליקי במקומי, וגם יש את המעלה שהיא קודמת. מה יקרה שיש בן ובת, 2 אחים בבית, מי קודם? הבת. ואם הבת קטנה יותר מהבן, הכוונה היא פחות מגיל מצוות, הבן. יפה. אם יש 2 בנות, אז הבת הגדולה. אם יש בת ובן, ושניהם מעל גיל מצוות, אז הבת קודמת. כי היא יותר שייכת בהדלקת נרות, כי היא יותר שייכת בעניין של כמו אישה שהיא עקרת הבית, גם הבנות הקטנות הן סוג של עקרת בית קטנה. אז כאילו הולכים לפי אלישיב? הרב אלישיב? אמרתי, כל אחד יעשה, לפי הרב יצחק יוסף, הוא פוסק שבמקרה שאבא לא אמר לה תהיי שליחה שלי. אז במקרה כזה, אבא קודם. כי יותר שייך, זה ממונו, זה שלו, זה הבית שלו. אבל הם לא עונים אחד לשני. מה? הם לא עונים אחד. מה זה עונים? כאילו, לא באמת, נגיד הרב אלישיב עכשיו אמר משהו יפה, אז כאילו לא עונה לו בחזרה על זה? לא מרבים. לא תמיד, לא ישבו את המחלוקת. לא תמיד יוצא שאחד הורה מה שהשני כתב, כי אחרוני דורנו, כן? הם יכולים לענות, הוא יכול לכתוב, הרב אלישיב כבר נפטר, כן? הרב יצחק יוסף הוציא את זה לפני לא הרבה שנים, משהו כמו 7-8 שנים את הפסק הזה, וכתוב לי על הספר הזה, אני רציתי להביא אותו מהבית שלי, אבל לא הספקתי להיות בבית היום, אז רציתי לקרוא לכם בפנים, אבל כתוב לי עליו אז שכתבתי שהרב אלישיב חולק עליו. אז יש מחלוקות, אפשר לחלוק, אין בעיה, אפשר לחלוק, אבל בסייעתא דשמיא העיקר, מה העיקר? שאדם ילך לפי רב אחד. קח לך רב, יסתלק מן הספק, או אם לבד את הרעיון, אז גם אתה יכול, זה לא פה היתר ואיסור, זה יותר עניין של לקבל החלטה נכונה מה לעשות, אז יש לו על מה לסמוך לכל צד שהוא יעשה. בסדר, טוב. מה יקרה אם האישה בחדר לידה? אז אם הבעל נמצא בבית,
הוא מדליק בבית. הוא חייב להדליק בבית, כי הוא בשלום עם עצמו. מה לגבי היולדת? היא גם צריכה להדליק, לא? היא נמצאת בבית חולים, או בבית הבראה. האם היא צריכה להדליק נרות שבת? בבית מדליקים, האם היא צריכה להדליק נרות שבת? כותב הרב בן ציון, אבא שאול, הוא כותב דבר פלא בספר אור לציון, הוא אומר, אם האישה שילדה, נמצאת בחדר לידה, ויש בה מסדרון אור, לתוך החדר שלה, ובעלה מדליק בבית, היא לא צריכה להדליק נרות שבת. היא לא צריכה, כי שלום בית, מה הטעם? שלום בית, יש לה אור. ומה עם הבית שלה, שעניין של כל המהלך של הבית שלה שמדליקים נרות, מדליקים, אז הכל מסתדר. לפי הרב בן ציון, אבל אם באמת, זהו, אז יש לה אור. יש לה אור מבחוץ, שנכנס לחדר. אבל אם נאמר שהאבא לא מדליק בבית, יש חובת הדלקת נרות שבת, ששייכת כביכול בגוף שלה, הרי אשתו כגופו. היא מחויבת להדליק נרות שבת. בעלה שמדליק בבית, כביכול אשתו כגופו פתר את הגוף, אבל מה אם שלום בית יש לה אור במסדרון, זה הסברה. אבל אם הוא לא מדליק בבית, אז היא מחויבת מצד גופה, אז פה היא צריך להתאמץ ולהדליק נרות שבת בבית החולים. מפה אני רוצה ללכת לסוגיה שהיא לא פשוטה. וזה גם קשור לאישה הזו, קשור גם לנשים צדקניות שהולכות לנופש, שזה דבר נפלא ביותר. הם מגיעים לבית מלון, ובבית מלון ניגשים לדלפק, בקבלה שלום, אפשר נרות שבת. למה נרות שבת? להדליק בחדר. חס ושלום, אסור. אתה לא רואה פה את השלט, חל איסור מוחלט להדליק נרות שבת בחדר. למה זה אסור? סכנת שריפה. טוב, אז הבית מלון לא מסכים, ומי שידליק נרות עובר על איסור. הוא עובר על איסור. למה? כי אם הבית מלון אמר לא להדליק והוא הדליק, הוא עבר על איסור, לכן אסור להדליק. טוב, אז מה עושים? הבית מלון אמר לא להדליק, אני נמצאת בחדר, אני חייבת להדליק, מה אני עושה? אז אני הולכת של מה עושים? אומרים לי, שמע, בלובי יש 200,000 נרות, לכי תדליק. אני ניגשת ללובי, בא להדליק. ואז אומרת שם, מישהי כבר הדליקה. אז היא כבר הדליקה. האם אני יכולה להדליק אחרי שהדליקה? בלי ברכה. בלי ברכה. ואני רוצה לברך. אני לא יכולה לברך. למה? מה היא קשורה אליה? מה היא קשורה אליה? הראשון שהדליק הוא כבר... אפשר 200,000. אני יודעת שאי אפשר לברך. אי אפשר לברך או אפשר לברך? אני יודעת שאם זה באותו מתחם, באותו אזור, ככה זה שהדליקה במצבה, היא הראשונה שהדליקה טוב, כעיקרון, תראו, יש בזה כמה אפשרויות. יש כמה אפשרויות בסייעתא דשמיא. אז אפשרות ראשונה, תראו. אפשרות ראשונה זה כמובן אם מישהי הייתה ראשונה, מדליקה הרוויחה, יכולה לברך. אם מספרדי, אני לא רואה רק על ספרדיות עכשיו, אשכנזיות אין להם בעיה, יכולות גם 200,000 נשים לברך על הדלקת נרות בלובי. כי הם סוברים שמברכים גם את תוספת תורה. מה זה תוספת תורה? תוספת תורה זה אומר שאם יש עוד אור, אפשר גם כן להמשיך ולברך. זאת אומרת, גם אחרי שמישהו הדליק באותו מקום, הם סוברים שבתוספת תורה אפשר לברך. בסדר, זה אשכנזים. אנחנו ספרדים, לא סוברים ככה, אומרים שאין דין של ברכה בתוספת תורה. אז לכן רק הראשונה שהדליקה יכולה לברך. כל השאר אסור להם לברך, אז מה היא תעשה? היא יכולה להדליק בלי ברכה, אבל היא עדיין רוצה להדליק. ואם היא לא ידעה שהיא ברכה? לא, היא רואה נרות דלוקים. ואם היא לא ידעה אם היא ברכה? לא, נרות דלוקים זה חזקה שמשופרת. ראית פעם, כי זה נרות שבת. לא, סביר להניח, יש פה חזקה. יש פה חזקה, כבר יש נרות... דרך אגב, גם אם סתם הדליקו היא יכולה, כי זה מקום שתוספת תורה. כבר יש אור דלוק. כמו שאמרנו בתחילת השיעור לגבי האורות שלנו, שיש טוב לכבות את האורות לפני, על הצד שאני לא חוזר הביתה. סתם, זה גם עוד שאלה מעניינת. מה קורה? תחשבו על זה. אדם הדליק נרות, צריך ליהנות מהאור, אבל עוד לא היה אור. הוא הדליק נרות ויצא לאמא שלו. הוא יודע שהוא לא חוזר. הוא יחזור מחר. הוא ישן אצל אמא שלו. הוא לא נהנה. האם מותר לו להדליק נרות עם ברכה? רק אם הוא יודע שהוא חוזר, אין צורך. רגע, לא שמעתי כלום, היה פה 8 דעות. אני הבנתי שלא צריך, אם הוא לא נהנה, הרי כל הרעיון של הנרות זה ליהנות מה... נכון, הוא לא נהנה, הוא יודע גם שהוא לא ייהנה. ייהנה. אז אין עניין. אין עניין. תלך לאמא שלך, תדליק שם כבר. אבל זה הבית שלו. לא, אבל יהיה אור יום עדיין. הוא צריך ליהנות שיש חושך, אז אולי זה קשור לאיפה שהוא ישן, הוא יודע, הוא ישן אצל אמא שלו. הוא יודע, הוא לא יראה את הנרות. גם אם הוא ישים נר, אמנם הוא ישים נר לשם, הוא יראה. אבל אמרת כמו מנהג. כן, מנהג אין בעיה, זה הסיבה שמדליקים אפילו שיש חשמל. אבל זה שאני נהנה מהאור. אם החשמל ייפול, הנר יאיר לי. אז הנר קיים, פה הנר מה שייך אליי, הלכתי לאמא שלי, אני אחזור מחר. כן, אז הרב, אז למה צריך להדליק את הנרות? יפה, אז לא צריך להדליק נרות, יפה מאוד התשובה. כי אם הוא ידליק הוא נכנס לברכה לבטלה, ממש כך. עכשיו, מה יקרה? עוד דיון מעניין.
הוא הלך לאמא שלו על הצד, וזה קרה לי כמה פעמים. אתה הולך לאמא על הצד שאתה חוזר, הדלקת נרות, ופתאום נפלה עליך עייפות של שבת, זו עייפות מיוחדת שאין כדוגמתה בכל השבוע. אתה מרגיש את האישונים אחרי האוכל ככה, עולים ככה, ואתה אומר, אני, כל האוכל חמין בשבת חייב מיטה, יאללה, אני חייב לישון. בלילה כבר הוא אכל מהחמין, הלך לישון, אבל הוא אומר, רגע, אבל הדלקנו נרות ולא נהנינו, מה הדין עכשיו? פה זה יותר קל. כי בזמן הדלקת נרות מסתכלים על הבן אדם מה הוא חשב. מה חשבה האישה? ידעה שחזרה? אם היא ידעה שהיא חוזרת, אז הדבר הזה לא ברכה לבטלה. ואיפה המקור לזה? אומר הריטב"א, וזה קרה לי פעם אחת, שלא יקרה לכם. שלא יקרה לכם מה שקרה לי. פעם אחת, שהייתי, עוד זכיתי, הייתי אברך כולל, אז נטלתי ידיים, ואחרי נטילת ידיים ניגשתי לתיק שלי, היה לי תיק כזה חמוד. כן, בא, פותח את התיק, מסתכל, איפה הסנדוויץ'? לא פה, לא פה, לא פה, לא פה, אין סנדוויץ', בירכתי כבר לנטילה. אין סנדוויץ', אין, שרתי אותו בבית, לך עד לבית עכשיו, זה הפסק ודאי, עד שזה, איפה תלך, תחזור. חיפשתי לחם ככה לפתור את זה, לא מצאתי איזה סנדוויץ' עם גבינה, אני לא אוהב גבינה. מה עושים? מה עושים? זה לא ברכה לבטלה, כותב הריטב"א. מסתכלים על זמן הברכה. בזמן הברכה ידעת שאין סנדוויץ'? ודאי שלא, אם היית יודע, לא היית מברך על נטילת ידיים. אז עצם שבירכת, ידעת שאתה יודע, אז במחשבה, זה לא ברכה לבטלה. כמה זה דבר מעניין. זה דבר גם פה, בהדלקת נרות, אני יודע שאני אמור לחזור, ולא חזרתי, זה לא ברכה לבטלה. אבל אם אני יודע בוודאות, אני לא אמור לחזור, אסור לי לברך, תדליק עם לי ברכה. בסדר? אז רגע לפני זה דיברנו על הנושא הזה של המלון. יש פתרון, היא אומרת לעצמה, אני לא רוצה לפספס את ההדלקת נרות, אני רוצה להדליק נרות, אז מה היא תעשה? בנות לא להילחץ, מה שאני אגיד עכשיו. אני חוזר לא להילחץ, ואני חוזר שוב לא להילחץ, וזאת שבסוף לא להילחץ, טוב? בעיקר זאת שבסוף עם הפסטרמה והגבינה שנפלה לתוך הזה, שמותר לשטוף. תשמעו טוב. היא רוצה להדליק את הנר, את האור, סליחה, היא רוצה להדליק את האור ולברך על הדלקת נרות. ברוך אתה השם, אשר להדליק נר של שבת, להדליק את האור. מה עדיף? מותר, בטח, זה מה שצריך לעשות. זה ההלכה. מה ההלכה? להדליק את האור? כן, אתה הולך את החדר שלך אם את רוצה להדליק את האור. יפה, אז היום יש פטנט נפלא, תדעו את זה, או פנס על סוללה, או יש היום, יש לי חבר המציא פטנט, זה פטנט שלא רשום, נרות שבת עם סוללה, שבבית מלון זה מעולה, אתה יכול לברך על הדלקת נרות שבת, וזה סוללה שמדליקה את הנר. היא לא חייבת להיקבע. לא כזה. לא בגודל הזה של נר. זה לא כזה, אני אסביר לכם למה לא כזה. כי בזה זה ודאי לא אותו נר. זה לא קשור לנוי, זה לד. הוא המציא שיטה בסליל של לעד, שזה אש. זה צריך להיות או פלורסנט או סליל של אש. לכן, אם אדם אין לו לא את הנר הזה, ואין לו גם את בוא נגיד, אין לו נרות, אסור, אין לו את הנר, יכול להדליק את החשמל ולברך על החשמל. היא פשוט רוצה זה הלכה, אל תגידי ככה, זה שלום, אל תגידי ככה. הרי כל המהות שיהיה אור, אז יש אור, אבל כדי לעשות איזון אחר שהיא אמרה מילה כל כך קשה, אז אני אגיד, לא, כי כתוב במבה חרטה, כאילו יש לך, תגידי, במבה חרטה, במבה זה חרטה, אבל זה לא חרטה. לענייננו, לא, במבה זה דבר טעים, שלא יכנסו לה יוסם. למה לא נכון? במבה זה דבר טעים. לא, במבה חרטה, בעם ישראל, ובמבה היא לא חרטה. הלאה. לענייננו, אתה לא מדליק את היום זה לא קיים, כי היום רוב המנורות זה לדים, ולדים זה לא אש, אז אין לזה, צריך שיהיה או פלורסנט עם הגז והצתה, או שיהיה מנורת ליבון. אז אפשר, דרך אגב, זה לא בעיה. אתה יכול לקחת, אם יש לך בית מנורה, ואתה יודע על הצד שזה מלון, נכון? אם זה להביא בית מנורה, נגיד, אין לך נרות ולא מסכים ואתה כל כך רוצה, זה תופס. מישהו אמר לי, אבל רגע, מה זאת אומרת? רגע, לא הבנתי. כל המטרה של נרות שבת זה עונג שבת, נכון? איזה עונג שבת זה לישון באור? אז מה אני אעשה? עכשיו, כל ההקדמה שאמרתי לאותה אחת בסוף, זה לא כדי שתגיד חרטה עכשיו, תגיד בסוף שזה קשה. עכשיו שימו לב מה הפתרון. זה הפתרון הכי יצירתי שיש. הפתרון הוא להדליק את הנר, וזה לא בעיה, להדליק את האור שנמצא בבית הכיסא. זה נשמע מוזר, מפחיד, כמו הפסטרמה עם החלב. להדליק את ה... דרך אגב, מה שאני אומר עכשיו כתוב בספרים, כן? להדליק את האור שנמצא בשירותים, לברך בחוץ ובפנים, על הדלקת נר שבת, ואז ממילא האור הזה דלוק כל הזמן,
יש לי פה שלום בית כי אני פותח את הדלת ואני נהנה מהאור, יש לי פה גם הרווחה. הדיסוננס את הדלת, שלפני דקה אמרת, השם... אין בעיה, בדרך כלל בבית מלון זה מה שעושים. בבית מלון מה שעושים, בשבת, את האור של שירותים משאירים דלוק. לא, זה בטוח. זה מה שאמרתי. אז את מברכת על זה כאילו. אז על זה, אני נהנה מהאור, נהנה, אבל בנקודה משמעותית להבין שאנחנו מדברים על זה שהאור יהיה דלוק. יהיה דלוק כל הזמן. זה רבנן איך שאתה אומר את זה? לא, זה לא דרבנן. זה חובה, זה חובה. זה כמו להדליק נר. זה מי שרוצה וקנאי לקיים מצוות הדלקת נרות, גם בבית מלון. בשבת לבית מלון, וזהו, זה הפתרון. לא, אבל לפעמים אדם אי נמצא... אפשר לא להדליק. מנומה של אני אומרת לך, יש הרבה עניינים בשבת, גם עכשיו נטילת ידיים, גם לא בשבת. מה, במלון? לא, אז הנה, היא שואלת שאלה, בואו תשמעו, היא שואלת שאלה מעניינת. היא שואלת שאלה, היא דיברה על בתי מלון. עכשיו זה בין הזמנים, אומנם כבר עוד מעט מסתיים ברוך השם, אבל מי שיש לו ילדים שמח שזה מסתיים כבר, זה תענוג. כן, חד משמעית. שמחים, יום שני כבר חוזרים לתלמודי תורה, תודה לבורא עולם באלול הגיע. אז היא שואלת מה עושים בבית מלון עם נטילת ידיים, אז התשובה היא פשוטה מאוד, מאוד קל היום לעשות את זה. היום לוקחים, מביאים מהבית, יש היום קערה, פלסטיק. יכולה לקחת מהשירותים למלא את הנטלה, ליטול בחוץ. אין שום בעיה, יכולה לברך, לאכול, או במרפסת, אם יש מרפסת בחדר במלון, אני לא אוהבת את זה. או שיש בתי מלון, כמו לדוגמה, איך זה נקרא, בניר עציון, שזה מלון דתי, יש נטלה בחוץ, בחדר. אי אפשר ליטול בשירות. אי אפשר, זה רק בדיעבד הכי גדול שיכול להיות, כי יש לך אפשרות ליטול בחוץ. אין לי, מה, אני אלך למרפסת ואתחיל לשפוך שם? לא, כן, א', כן, וב', אפשר לי קערה, ואם אין לך קערה, יכול לבקש קערה מהם, או פלסטיק מהם, או פח כזה, מה? בפח של החדר. פשוט יותר בפח של החדר, לא, זה לא כולה לצאת מהשירותים. זה לא כולה לצאת, זה אם אבל תביני. זה רק על זה, נכון? זה רק אם אין את כל מה שאמרתי עכשיו, לדוגמה, אדם נמצא ברכבת, והוא התפנה, או שהוא רוצה אותו לידיים, אז לפחות יסגור את הסלאם, ייטול ויצא החוצה ויברך בחוץ וינגב. לסמוך על הניגוב שזה עיקר המצווה. אנחנו מדברים רק על הבוקר, נכון? עיקר המצווה זה רק על הנטילה של הבוקר, נכון? הניגוב הוא עיקר המצווה. הוא המשלים. הניגוב, כן. לכן אנחנו מברכים אחרי הניגוב. אחרי... לא. לא, לפני הניגוב. לפני הניגוב עובר לעשייתן. אז יוצא שהנטילה היא מכשירה את המציאות, והניגוב הוא זה שמנקה את הידיים בצורה... בהכשר המצווה מושלם. לא חייב לנגב, כן? אבל זה טוב לנגב. זה טוב לנגב, כי זה עיקר הניקיון. כמו שאדם מנקה משהו, אם הוא לא עושה יבש, זה לא נקי, חוזר עליך. אבל סליחה, אבל של אשר יצר, אז כן אחרי הניגוב. שם אי אפשר. כן, שם לא מברכים על הנטילה. נדבר על ברכה. לא, אם עכשיו אני נכנסתי לשירותים, נכון? כן, כן. יצאתי, רציתי להגיד אשר יצר, נכון? נכון. עכשיו אני לפעמים שוכחת בעבודה, כן. ככה אדם כרטובות בכלל, ואז אני צריכה לברך. אז יום אחד מישהו עצר אותי, אמר לי, לא, אם את אחרי שירותים אסור לך, את צריכה לייבש את הידיים טוב ואז לברך. לא, זה לא נכון, לא חייב לייבש אותם, אין חובה. לא, אין חובה, מההלכה אין חובה לייבש אותם. אין חובה לייבש אותם, אבל אולי הוא התכוון למציאות שאולי באמת את נמצאת במקום כמו שהזכרתי עכשיו. ואז המים ששטפתי בתוך, כמו ברכבת, אז בבית הכיסא, אז הכי טוב, אגב, לחסות, לסגור, אם יש אפשרות, לסגור את המכסה, ליטול ואז לברך בחוץ, ולנגב, ואז ניגבתי, אז בזה ניקיתי את הידיים, הבנו? וכמו שאדם אין לו איך ליטול, אז הוא מנגב ככה, נכון? זה גם סוג של ניקיון. אומרים שזה אסור, אומרים שזה מביא לעניות. לא, זה שהידיים רטובות. מדבר אדם שאין לו איפה ליטול ידיים, אין לו מים, או שהוא בא באמצע לילה שומע רעם וברק, רוצה לברך, הוא יכול לעשות ככה, ולברך. אני הבנתי אותו כבר. את מה? אני לא הבנתי כאילו את הקטע בבית מלון. בבית מלון? הרי גם בסמינר ובכל הדברים האלה, תמיד מדליקים כאילו כולם, כל אחד בנפרד כזה. בחדר? לא, למטה, בלובי. יפה, אז בלובי מי שמדליק בנפרד, זה אומר שהנר הראשון שהדליקו במקום הזה, רק אותו אפשר לברך עם ברכה לספרדים. אשכנזיות, אין להם בעיה, כנראה ראית הרבה אשכנזיות. יכולים לברך כמה שהם רוצות על תוספת אורה. תוספת אור, האשכנזים מברכים לכתחילה. אנחנו ספרדים לא מברכים על תוספת אור, רק על האור הראשוני של הדלקת נרות. ושמדליקים בכללי כולם ביחד ולא מברכים, אז כאילו מה זה, מה עשינו? זה מצווה, אני מדליקה נרות לכבוד שבת. אבל בלי ברכה, למה לא ברכת? כי יש פה ספק, אולי אני כבר לא צריכה לקיים את המצווה, כי כבר קיימו את המצווה. בסדר? יש עניין לכבד מישהי במצווה, נגיד, או, איזה יופי. נמצאים כמה בנות ביחד. מעולה. זה באמת הנושא הבא, אני לא יודע אם אנחנו נספיק אותו, אבל מה עושה בן אדם שמתארח בחדר אחד עם כמה וכמה, נגיד הוא הזכיר חדר אחד והם 4 נשים שונים.
אז מי מברך? כמה מברכים? או למבוגר בביניהם. או עוד נקודה, שאם נכנסים לזה, אורח שהכניס אותו לבית, לדוגמה יכול להיות זוג שהתחתן והם מגיעים להורים, ועכשיו יש להם חדר. אז האם הם מדליקים נרות או לא? לא. בחדר שלהם הם יכולים, אין בעיה. בחדר שלהם יכולים? מה? בחדר שלהם אם הזוג נמצא, זה חלק מהבית. חלק מהבית, האמא מדליקה בבית. אבל הקצינו להם את זה, אז אין בעיה, זה החדר שלהם. אם כאילו כמו הזכירו להם אותו, זה... יפה, אז בוא ניכנס לזה בדקות שנשאר לנו. בדקות שנשאר לנו, ניכנס לזה, מי מברד לגבי האוכל, אמרו לי לסיים ב9:15, והגיע האוכל, אמרו לי, מגיע האוכל היום. לא אמרו לי, חבל חבל שאכלתי, לא אמרו לכם. אז יכול להיות שביטלו, אני לא יודע, אז אני לא רוצה זה, אבל אמרו לי שיכול להיות שיש, תבדקו, אמרו לי ב9:15 לסיים, אבל להיות והיה את הפקקים קצת היום, אז אני מרשה לעצמי טיפה להאריך. טוב, אז השאלות ששאלנו, דבר ראשון, שולחן ערוך סימן ר' ס"ג סעיף ח', 2 או 3 בעלי בתים אוכלים במקום אחד. 2 או 3 בעלי בתים, יש פה משפחות שונות, אוכלים באותו מקום. למה מרן כותב שולחן ערוך אוכלים? כי תזכרו שמדליקים נרות במקום האכילה. שם זה עיקר ההידור. עיקר ההידור ועונג שבת זה איפה שאוכלים. עד כדי כך שיש אשכנזים, לא טוב לעשות את זה, ששמים את הנרות על השולחן. זה לא טוב, למה? כי אנחנו נכנסים פה לבעיות, בעיות של א', אחרי שזה קבע זה מוקצה, אנחנו מטלטלים, בעיות של הזזת השולחן שזה מחבא ומבעיר, הרי אסור להזיז. אין אוכל, להתבטל? בסדר, ברוך השם. אז נסיים כרגיל. יפה מאוד. אז יוצא, להלכה למעשה, אם יש כמה אנשים שאוכלים באותו מקום וישנים באותו מקום, אז נותנים לאחד לברך. אחד מברך מכולם. את מי מכבדים? אז טוב לכבד את האדם המבוגר, האדם המכובד יותר. נשואה רבך? גם לכבד יותר את המבוגרים, את הנשואה, או יכול להיות, יש לה יותר... יש גבר נשוי. לא, אני מדבר על בנות, נשים. אם זה כמה גברים, גם ככה אותו דבר. עכשיו, לגבי מה שאמרנו עם החדר, בזה נסיים, אם יש לכם שאלות, ניתן לכם גם לשאול. לגבי חדר שמתארחים, זוג טרי, קיבלו חדר. הפוסקים כותבים שאם החדר הוא מיועד רק להם, הכוונה היא כזאת שלא נכנסים להפריע להם. יודעים, זה החדר שלהם, אפילו שזה חדר שלי, אבל הבאתם את החדר, הם מן הדין צריכים להדליק נרות בחדר שלהם. אם יש סכנת הדלקה, סכנה של דברים הללו שזה מסוכן, או מפחדים שיהיה דלקה, פתרונות שאמרתי מקודם, יכולים להביא את הנרות עם הסוללות, יכולים להדליק את הנר עם הזה, אבל הם מצווים להדליק נר. למה? כי הם קיבלו חדר. כל אחד שיש לו חדר בבית בשבת, גם דרך אגב, לא חייב זוג נשוי. מה זה קיבלו חדר? הם בתוך בית, והאמא מדליקה נרות בבית. לא מדובר על אדם שהוא כל הזמן בבית, הוא חלק מהבית. אדם אורח, יקצו לו חדר, הוא מחויב הרי, במקום שהוא היה חייב להדליק נרות שבת. אז פה החדר הוא שלי, לשבת, הוא שלי, או הזכרתי, או מלון וכו'. זה חדר שאני שובת בו, אני מחויב להדליק פה נרות שבת, לא רק בעל הבית. בתוך החדר או? יפה, אם נכנסים יוצאים וזה לא קבוע ולא ברור ולא זה, בדרך כלל זה לא קורה, בדרך כלל אני אומר לך כאחד שהתארח עם אשתו, אז בדרך כלל יותר מכבדים, אז סוגר, אתה נמצא יותר צנוע, יותר זה, אז אם לא, לא, צודקת. המדד הוא, אם באמת, לא חייב להביא להם מפתח, אבל אם באמת לא, נותנים להם את הכבוד שלהם, הם יודעים, לא נכנסים לחדר הזה, עוד דופקים כזה, אפשר להיכנס, אז אם זה ככה, אז וואו, זה באמת הוקצה להם החדר, זה מחייב ההדלקה. אבל היא יכולה פשוט להצטרף לאמא, לא או, אם אין לך חדר... לא, יש לך חדר. או זה כמה בעלי בתים, אחד מדליק, או אם זה אחד שגם ככה נמצא ואין לו חדר מיוחד, אז הוא יכול להשתלב גם בשמן, אלה הם הפתרונות. זה הלכה, כן. בסדר, זה צריך לעשות שיעור אחר, סידור ההשקפות. לא, אין בעיה. טוב, אני חרגתי מאוד, אז בואו ניתן לשאלות. זה מה שיפה בתורה, שלא הולכים לפי ההיגיון, זה הכי יפה. אם הולכים לפי היגיון, מה שהגיוני לך, לא הגיוני לא, והגיוני לא. אבינה, זהו, זה מה שטוב בתורה. זה הכי יפה. לא, באמת. לא, זה מה שחשוב לדעת, זה חשוב לדעת את זה בתוכנו. זה הרב, אני מדליקה את האור בבית. אני חוזרת בנרות, אני מדליקה את האור בבית. בסדר, אבל רק תליק לפני שבת. שאלה ראשונה, כן. לגבי הנרות, שאר הנרות שהם חוץ מנרות שבת, שאמרת שצריך להדליק אחרי הדלקת נרות. כן. זה נכון גם לגבי הדלקה, נגיד, אם בקבוע אני מדליקה נר לצדיק. זה מה שאמרנו, תדליק נרות שבת, נברך עליהם, ואז תדליק את כל הנרות שרוצה, כולל נרות לצדיק. כן, אין בעיה, אבל תעשי תנאי
שאת לא מקבלת שבת בהדלקת נרות שבת. ואז זה מועיל לך לכל הדעות, גם לא תחלל לי שבת, כביכול הצעד שאולי לא עשית תנאי ואת רגילה לקבל שבת. אבל אם נגיד אני מדליקה נרות, ואז כאילו עובר זמן, נגיד, כמו שאומרת, אני מתפללת מעולה. טוב מאוד. ועובר זמן, ואני כבר... יש לך עוד מספיק זמן. אם את מדליקה נרות לפי מה שכתוב, זה 20 דקות לפני כניסת שבת. גם ביציאה ואתה דבר. הבנו? אז ממילא זה מרוויחה הרבה זמן, לכן עשו את זה גם ככה. טוב? עוד שאלות? שאלה אחרונה אולי? כן? אנחנו כבר 20 דקות אחרי כן. הזמן שיצא. אני יכולה לעשות את זה, לא יודעת מה, 10 דקות לפני ואז להדליק נרות שבת? אז זהו, עדיף שלא, כי זה בדרך כלל באותו מקום. ו10 דקות לפני? לא, עדיף שלא. כי יצא שזה הנרות שבת, ולא בירכת עליהם. ואחרי זה מברכת על נרות שבת, וזה ברכה לבטלה, כבר זה אוספת תורה. כמה זמן אני צריכה? אז הכי פשוט להדליק נרות שבת, ואחרי זה תשים מה שרוצה, תדליקי לכל הצדיקים, בעזרת השם. אז כל השנים רבות, אימון וטובות, יישר כוח.